ידין. קנדה חופשי בצד ימין, וידין שולח אליו את הכדור. קנדה משתלט מול טובול לתוך הרחבה, וזה ברשת! 1-0 הפועל תל אביב. ערן זהבי שם את הראש ומשגר את הכדור לרשת של אשקלון. בעצם איום ממשי ראשון של הפועל תל אביב על השער של אשקלון. קנדה עם הגבהה טובה, זהבי פנוי לגמרי וזה בפנים. כן, אני חושב שפעולה יוצאת מן הצד של קנדה. אומנם זהבי סיים יוצא מן הכלל, אבל קנדה נתן לו ממש כדור על הראש. פעולה יוצאת מן הכלל. אם אנחנו כבר מדברים על קנדה, אז שדיברנו על הזימונים של הנבחרת, איך יכול להיות שהמחליף של קנדה שיושב על הספסל דני בונדר בנבחרת, וקנדה, אתה מבין, אז יש כמה דברים לא ברורים. סך הכל 6 כחולים שם. וואו, הציל גול בטוח מהקו, ורמוט. בטוח, גול 100%. אניאמה לא היה לוקח את זה בחיים. תמיד פנוי, תראה, תמיד הוא פנוי. הנה, עוד פעם הוא פנוי. גילי ורמוט, הנה, משאיר את הכדור לקנדה, שבחון וזהבי שם, ושבחון! 2-0 להפועל תל אביב, ושוב המבשל עומרי קנדה מעלה את הכדור, ושבחון מן האוויר שם את זה בפנים. איזה כיף זה שאתה אומר משהו ואחרי שנייה זה קורה. עוד פעם קנדה במבצע אישי מצוין, הרמה נהדרת. הוא תמיד, יש את האופציה שלו תמיד, הוא תמיד פותח בחלק ההתקפי בצד ימין, מקבל את הכדור, מרים כדור נהדר לשבחון. שבחון יודע לסיים דברים כאלה אולי יותר טוב מכל אחד אחר. שבחון משאיר את הכדור לגילי ורמוט, שוב קנדה למרכז, זהבי! 3-0, השני של זהבי, הבישול השלישי של עומרי קנדה. איזו הצגה של קנדה. קנדה יכול לפרוש. הוא לא יבשל עוד פעם ככה. ושימו לב, שוב קנדה פנוי לגמרי, אין שם נבדל, אין נבדל כאשר קנדה מקבל את הכדור וזהבי שם את זה בפנים. טוב, עוד פעם, אותו דבר, אין הרבה מה להגיד, כל הזמן צד ימין, לא יודע איך אזורי לא רואה את זה, אני רואה את זה מהדקה הראשונה. צד ימין פנוי, החלוץ, גאו, אני יודע איך קוראים לו, לא רודף אחר בכלל, כבר הוא התייאש. ורמוט פעולה מצוינת, ורמוט בכלל במשחק טוב היום. אני חושב שגיא אזורי או שיעשה איזה שינוי עם גאו הזה, או ששינוי במערך, הוא חייב לעשות משהו אם לא ייגמר פה 13. בן סהר מוציא את הכדור הזה לגילי ורמוט אל השער, הנה הרביעי. משחק אימון להפועל תל אביב. גילי ורמוט, הקפטן היום במשחק הזה, חתום על הרביעי בדקה ה-23. כמה שוורמוט חופשי לבעיטה הזו, אף אחד לא טורח להפריע לו. גול ענק, מה אני אגיד לך, אם היה פה 20,000 צופים ו-0-0 זה גול ענק, סתכל, שליטה נהדרת בכדור עם החזה, חצי יף, קורה פנימה, גול ענק של ורמוט, שחקן יוצא מן הכלל, בתקופה טובה. יופי, יופי של גול, אבל זה כמו שאמרת מאיר, משחק אימון, כבר איזה 20 דקות משחק. הנה ההזדמנות אולי עכשיו של אשקלון, ערן לוי מנסה להפתיע את אניאמה ואין שער. הוא קובע כדור הבנתי שאניאמה הדף, הכדור עלה מעל השער, מעל הקורה. הנה עכשיו לוי ואניאמה, מה זה? לא ברור. בואו ונבדוק שוב. העדיפה של אניאמה, לא נראה לי שהכדור יצא החוצה. של השופט. בהחלט נגזל כאן השער מאשקלון. לא, אין לי בעיה. אבוטבול! והכדור הזה של מרי במשקוף. והנה המשקוף של מרי. זה לא עקיפה, פעם מישהו שיבוא בעקיפה. יד, בטח, פנדל. ויש שם כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות אשקלון. ואנחנו רואים שם את נגיעת היד הזו של מרי עם כדור העונשין הזה מ-11 מטרים מול אניאמה, וזה בפנים. אניאמה מזנק בכיוון הנכון, אבל זה לא עוזר לו. לוי מוציא כדור חזק בדקה ה-57, 4-1. זה פחד זה לעמוד בפנדל מול ערן לוי. טיל הפינה, אף שוער לא יכול לקחת את זה, אין סיכוי, פנדל מושלם. כמעט, שפשף. בוטבול מסובב, והנה זה בא. לא, אין שער. הייתה שם עבירה, וקסברגר פוסל את השער הזה.
אבל עוד פעם קרוס. לא היה שום דבר. אני לא ראיתי שם דחיפה, אבל וקסברגר גוזל את השער ממרי. גילי ורמוט! איזה יופי, איזה יופי. איזה יופי של ביצוע של גילי ורמוט עם החמישי של הפועל תל אביב. הנה ורמוט עושה את מה שהוא יודע כל כך טוב לעשות, והפעם מניף את הרגל בזמן ושם את זה ברשת של אשקלון. זה האחד על אחד הכי טוב בארץ שאנחנו מדברים עליו, עובר אותו בקלות עם הטיה ימינה אבל בורח שמאלה. גול ורמוט טיפוסי. והנה שריקת הנעילה, הפועל תל אביב 5, אשקלון 1.